שיחה התקיים אתמול, חברת הכנסת שלי יחימוביץ' יצאה בקרב נגד שרת המשפטים איילת שקד על רקע הסתה לכאורה של מחנה הימין כנגד השמאל לאורך השנים, וגם לא חסכה את הביקורת שלה על ראש הממשלה נתניהו. איזה תגובות היא קיבלה, והאם השרה שקד ולא ראש הממשלה היא זו שצריכה לתת את התשובות? ערב טוב לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'. ערב טוב לוסי, ומזל טוב לחתונה, אני מאחלת לכם המון המון אושר. תודה רבה רבה לך, לא ברור מאליו בכלל. לפני שנתחיל את הרעיון הזה, אני רוצה רגע להראות לצופים שלנו קטע, את החלק האחרון בנאום שנתת אתמול בכנסת, בואו נראה. געגועים לראש ממשלה, שכשהוא טל באשתו אפילו לא בו, חשד לפלילים, לקח אחריות והתפטר. געגועים למנהיג שלא חיפש תירוצים ואשמים לאפס חזון ועשייה מדיניים, אלא רדף שלום באופן פרו-אקטיבי. געגועים לראש ממשלה שהאזרחים שלו עניינו אותו ולא שיעממו אותו. יהי זכרו של יצחק רבין ברוך. תודה רבה. היא חושבת שלי שהרבה זמן לא ראיתי אותך כל כך כועסת. כן, הקונטקסט בעיקר, למרות שהיה לי נאום אחר מוכן יום קודם, אבל באותו בוקר שמעתי את שרת המשפטים איילת שקד מתראיינת ומדברת על כך שאלימות פוליטית יש בימין ובשמאל במידה שווה, ולפעמים צריך לא רק לספר סיפור אלא גם לומר עובדות, ולכן רוב הנאום שלי יוחד לכך שגם אם השמאל עושה דברים לא נעימים או מרגיז או מעצבן או חמוץ, מעולם, מעולם, מעולם לא לקח מישהו רובה או אקדח או רימון וירה באדם אחר. וצריך לומר לפעמים את הדברים, ולכך איחדתי את הנאום. וגם עוד דבר אחד שחשוב לי מאוד לומר. העם שלנו לא עם קיצוני. רוב האנשים, מכל קצוות הקשת הפוליטית, הם אנשים הרבה יותר סובלניים ומתונים מהממשלה שלהם. וזה היה חשוב לי לומר, שהממשלה היא זו שמסיתה נגד האזרחים שלה. אני לא פגשתי שום אזרח שהתעורר בבוקר ואמר, אני חייב חוק לאום כאן ועכשיו, עד שהממשלה המציאה את זה. לא פגשתי שום אזרח שקם בבוקר ואומר, אני חייב חוק נאמנות בתרבות, עד שהממשלה הזאת המציאה את זה. וכאן באמת אנחנו נמצאים בדרגה שהיא אפילו קצת יותר חמורה משקרה ערב רצח רבין, והדרגה הזאת היא דרגה שבו לא שהממשלה נגררת אחרי ציבור מוסת, או פוליטיקאים נגררים אחרי ציבור מוסת, אלא בדיוק ההפך. תדעת, גם בפנייה שלך לשרת המשפטים, השאלה היא האם הפנייה מוצדקת, האם צריך לפנות לשרת המשפטים, או באמת לפנות אך ורק לבנימין נתניהו, שעומד בראש הממשלה הזאת ומנהיג את הממשלה הזאת. טוב, כמו שראית, פניתי לראש הממשלה, גם יכולת לראות את פניו, דיברתי אליו בעצם ברוב הזמן. כן. וכן, אני חושבת שהאחריות מוטלת על ראש הממשלה. וראש ממשלה בעיניי הוא ראש ממשלה של כולם, שיש לו אחריות ממלכתית. הוא לא יכול להביא לידי ביטוי רק את רצונותיהם של החלק הקשיח והנאמן תמיד של המצביעים שלו. וכך גם אמרה נועה, נכדתו של יצחק רבין המנוח, שאביה נהג להיפגש עם קבוצות פוליטיות וארגונים חברתיים וארגונים פוליטיים, גם מהצד השני של המפה הפוליטית, מה שראש הממשלה היום לא עושה. את יודעת, דיברת הרבה על געגועים לרבין, ומעניין אותי דווקא מהמקום שבו את נמצאת היום, שבו את אחת המנהיגות בשמאל שקיים היום, מה ההבדל בין השמאל שהיה, עמד בראשו יצחק רבין זכרו לברכה, לבין השמאל שקיים היום? במה עשה רבין נכון שהשמאל היום עושה לא נכון? תראי, קודם כל בואי נהיה כנות. רבין לא היה שמאלני במובן המוכר. היו לו גם התבטאויות מאוד מאוד קשות כלפי הפלסטינים, לשבור להם את הידיים והרגליים, ועוד ואמירות אפילו נגד בגץ, ובאופן כללי הוא היה, הוא האמין בשלום בצורה פרגמטית, לא בצורה רומנטית. והוא הרגיש את האחריות על כתפיו לקדם את המדינה שלנו למקום אחר, ולא כל הזמן להגיב אלא ליצור מציאות חדשה. ולכן כשהוא, אני הייתי עיתונאית, הגשתי אז ברדיו, זה היה עוד לפני הטלוויזיה אפילו, וראיינתי את לאה רבין זכרה לברכה לפני שהם נסעו לאותו טקס שבו הוא נאלץ ללחוץ את ידיו של ערפאת, והיא סיפרה לי כמה קשה יהיה לו לעשות את זה. ובאמת זו דוגמה קלאסית לאיך אדם שנטוע באמת, אמנם במרכז שמאל אבל בחלק הניצי שלו,
עושה מפנה כל כך גדול לטובת עמו, ויש לו את היכולת ההיסטורית לעשות את המעשה הזה, שאגב, כמוהו היה גם מנחם בגין, אפילו בצורה עוד יותר חותכת וקשה, ומפירות השלום עם מצרים אנחנו נהנים עד היום. לא היה הסכם שלום שהתחרטנו עליו. כן, לגמרי. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה לך, וגם תודה רבה לך על המילים שלך בימים האחרונים, זה לא ברור מאליו, במיוחד בעיתות קצת יותר אלימות מכאלו שהכרנו בעבר. תודה רבה לך. תודה, לוסי, ערב טוב. ערב טוב. כן, ועכשיו...